השנה יש לנו קצת נושאים חשובים. אמנם אנחנו סעודת פורים נעשה בעיקר ביום ראשון. יש עניין גם כן לעשות בסעודה, אבל סעודה ביום שישי לא נוכל לעשות בירושלים אחרי צהריים, זה מיותר. אפשר לעשות סעודה לפני צהריים בבוקר, להוסיף קצת יין טיפה, וזה, יש להרגיש סעודת פורים גם כן. זה לא מעיקר הדין. עיקר הדין הסעודה שלנו או בשבת, כמו שאומר על הרלב"ח, לפי הרלב"ח כדאי בשבת לעשות סעודה יותר חשובה. אז להרגיש שזו סעודה של פורים גם כן, ועיקר הסעודה זה ביום ראשון. מלאה ומלכה זה רגיל. הסעודה ביום ראשון עושים את זה בגלל שרוצים להרגיש שזה סעודת פורים, כי אם עושים את זה בשבת, אז זה יכול להיות שזה, זה לא אסור בגלל ששמא יעבירנו דלת אמות רק אמר על המגילה. זה ככה, נתחיל להסביר ככה. אז את מחצית השקל נותנים ביום חמישי השנה, בערב פורים, ביום חמישי בערב, קוראים את המגילה בלילה. אבל המגילה צריכה להיות, יש בעיה עם הנשים. כדאי שנשים תלכנה לבית הכנסת, או אוספים 10 נשים ביחד. למה? יש שיטה שסוברת, כיוון שזה לא נקרא קריאת המגילה בזמנו, אז צריך 10. מי שלמשל, מי שיהיה פה השנה, מי שנמצא בירושלים, אחד מתל אביב שנמצא בירושלים, הוא צריך 10 אנשים לכתחילה שיהיה, כי זה, בירושלים זה לא פורים. השנה זה מחלוקת, אם צריך 10, כי זה לא ירושלים, או בגלל שכבר קוראים בירושלים, אז גם אדם פרטי. לכן בדרך כלל אנחנו קוראים לנשים בבית. נשים עם ילדים לא הולכות לבית הכנסת, אז הבעל קורא להם בבית. השנה ראוי לאסוף 10 נשים, כל השכנות שיתעשו בבית אחד, ושם יקראו להם 10 נשים ביחד. כי כך הלכה שבמקום שזה לא פורים, זו השאלה שלנו, כיוון שהשנה אנחנו קוראים לפני הזמן שלנו. הזמן שלנו זה הרי שהיה צריך להיות בשבת. בשבת אסור, בגלל שלא יהיה קשה לקח את זה במקום שאין עירוב. את המגילה, אז זה נקרא, זה חשוב, זה אחד הדברים החשובים מאוד לדעת. בקריאת המגילה של השנה, אם מי שיכול ללכת לבית הכנסת, שילך לבית הכנסת. אם לא, אז כדאי לאסוף 10 נשים, שכל הנשים של הבניין יתאספו, ואחד יקרא להם ביחד, ולא כל בעל יקרא לאשתו. זה נושא חשוב, ואם לא, אז לפחות יקרא לאשתו. אבל זה לכתחילה ראוי שיהיה 10. או 10 גברים או 10 נשים. גם 10 נשים זה מספיק. 10, צריך 10. 10 נשים. גם יכולות להיות. לאסוף את השכנות ביחד, ואחד הבעלים יקרא לכל הנשים שמתאספות. שיהיה 10 נשים. יש שם שאפשר להפסיד גם ילדים, זה כבר, יש גם ילדים מצטרפים, ילדים שחייבים בחינוך של קריאה, גם, יש שם שגם הם מצטרפים, ילדים. אם אין 10 אנשים, לפחות יצטרפו את הילדים. את הילדות, הילדות שתחת בת מצווה גם יכולות להצטרף לאזור. זה דבר שמיוחד לשנה. מה עושים ביום שישי? ביום שישי קוראים את המגילה. יש מי ששולח מנות אחד לפחות, כי יש מי שסובר, החזון איש רצון, שמשמע שהמסעודה ומשלוח מנות ומתנות אביונים זה דבר אחד. למה? כי כשנותנים לעניים את הכסף זה בשביל סעודת פורים. אז יש מי שאומר שגם המשלוח מנות כדאי שיהיה. לכן מי שרוצה להחמיר, משלח מנות האמיתי זה ביום ראשון. יש מי שמחמיר גם בשבת. איך בשבת אי אפשר לשלוח מנות? מזמינים אורח, אני, אז מקיימים שני המצוות. סתם אורח אפשר לקבל, או שכנים שבתוך הבניין שאפשר, שולחים להם בצנעה, לא עושים מזה עסק. מנה אחת כדי לצאת את החובה, אז בדרך כלל אנחנו היינו מזמינים אחד מהמשפחה והייתי אומר לו שהמנה שלו זה בתור משלוח מנות שמקבל אותה.
לא רק בתור סעודת פורים, אני מזמין אותו, אלא קרוב או ידיד. זה נוח לעשות את זה ככה, אם יש לך אורח בשבת, אז אתה מקיים בו את המשלח מנות. אז זה רק הידורים, אני לא מדבר על הלכה היא, תזכור, הלכה בעיקר, בתנות לביונים זה ביום שישי, כי הגמר מה שזה הולך, אני מכיר מעילה, ביום ראשון הסעודה והמשלח מנות, זה העיקר. הידורים זה רק הידורים. עכשיו יש עוד שאלה חשובה, זה העיקר. השאלה החשובה היא ככה, תמיד אני אומר, בחנוכה ופורים, אשרי יושבי ביתך. יש כל כך הרבה מחלוקות, אם אדם עוזב מקום אחד לשני, שיכול לעשות הרבה טעויות. לכן בחנוכה ובפורים, אל תעזוב את הבית, או שאתה לא חייב להיות בבית, אבל תישאר באותו מקום כל הזמן, כדי שלא יהיה לך בעיה. השנה זו שאלה גדולה. יש מחלוקות, אם יש דבר כזה או לא. זה כן קורה. אדם מירושלים שנוסע לשבת להתארח למקום אחר, הוא יצטרך לעשות ביום ראשון את הסעודה שלו. במקום שיהיה לו בעיה עם משלח מנות, אז הוא צריך לעשות שליח פה שישלח לו מנות בירושלים. כי שם הוא יהיה כבר מחוץ למקום, ויסיים לא יהיה פורים. עיקר משלח מנות זה בשביל פורים, סעודה משותפת, שם אין פורים. אם לא יהיה לו אפשרות לשלוח שליח, לפחות שם שישלח מנות גם כן, לפחות יש עוד עניין להראות חיבה. זה עוד נושא. אפילו אם נגיד שזה לא פורים אצלו, מחוץ לעיר, אז לפחות את זה לעשות. אבל עיקר, אם אדם היה ירושלים, זה הלכה שחשוב לזכור אותה. מי שגר בירושלים ושמע את המגילה בירושלים, זה לא שמע את פורים. כי הוא קרא את המגילה, הוא לא עשה פורים. פורים שלו זה ביום ראשון, הוא יהיה בתל אביב, אני צריך לעשות שם משלח מנות, אבל זה לא טוב. אז שאשר שייך פה לשלח מנות כאן, אבל אין לו שליח, אז שלפחות שם ייתן. למישהו, אף פעם שזה יסיים לו פורים. יסיים משלח מנות, בגלל שיש עניין להראות את החביבות, את האחדות של עם ישראל. זה שייך גם אם אין לו סעודת פורים. אז זה הנושא הכי חשוב שצריך לזכור. השאלה הפוכה עכשיו, מי שבא לירושלים, עשה אחד שבא, מתארח איזה לירושלמי, אז נושא, בדרך כלל הם אומרים שהוא לא מתחייב כלום. כי עשה כבר פורים, בתל אביב עשה את הפורים שלו, והוא בא לירושלים. כל שנה הוא מתחייב מחזרה, אבל פה, כיוון שזה יהיה בשבת, אז הם אומרים שהוא לא מתחייב, זה לא כל כך חלק. לכן אני אומר, יש כאלה שאומרים שכן מתחייב בפורים, אז הוא יצטרך לשלוח מנות, לא, לקראת המגילה הוא כבר שמע. אבל ביום ראשון לכאורה הוא צריך יהיה לשלוח מנות לסעודת פורים, אבל זה כבר לא פשוט. בזה יש הרבה מחלוקות. לכן אני אומר שמי שנוסע בפורים במקום מקום, כדאי לברר טוב טוב את ההלכה לפני שנוסע. כי יש מי שאומר שאם אחד בא מהשפלה, בדרך כלל אני חושב רוב הפוסקים יגידו לו שהוא לא צריך לעשות פורים השנה. כיוון שהוא בא כבר אחרי פורים שלו, ופה זה כבר יהיה רק כן פורים, זה כבר לא פורים אמיתי, אבל בכל זאת, במה קוראים בשבת? שבת, אמרתי לך, בשבת ברגיל ההלכה היא העיקרית כלום, רק קריאת התורה של פורים ועל הניסים, אומרים בתפילה. אמרתי בכל זאת, לפי הרלב"ח כדאי לעשות גם סעודת פורים, להוסיף בשבת שזה יהיה סעודת פורים. ועוד דבר כתוב, שצריך ללמוד על עניינים של פורים בשבת. כיוון שלא קוראים במגילה, אז או ללמוד הלכות, או ללמוד את המגילה, או ללמוד רעיונות על פורים. זה עיקר הדין, בזה סיימנו את עיקר ההלכות. אני כן, לא, זה מספיק את העניין הזה של פורים משולש, מה שאנחנו כן למדנו. הגדרתי לכם את עיקר ההלכות. ההלכה היחידה, מה שדיברנו, זה מה שהבעייתי, זה יש אדם מירושלים שקרא את המגילה ולא עשה פורים, שיצטרך לעשות את הסעודה שלו ביום ראשון בשפלה ואת המשלח מנות שלו שם. זה הבעיה. ואחד שבא מתל אביב זה לירושלים לשבת, אז בדרך כלל רוב הפוסקים יגידו שהוא לא חייב כלום. אבל מי שרוצה להדר, יצטרך לשלוח מנות ולעשות סעודה בפורים ביום ראשון, אם הוא רוצה להדר. לא.
זה עיקר הלכות, זה חשוב. עכשיו אני מצא מלכות של פורים, הראש הפורים. אחד הדברים החשובים בקריאת מגילה, אסור להפסיד אפילו מילה אחת. אז יש שני דרכים. אם יש לאדם מגילה כשרה, הכי טוב שיש לו מגילה כשרה וקורא יחד עם הבעל קורא, הוא שומע את הבעל קורא וקורא איתו. עכשיו יש שני מנהגים, כתוב בהלכה לא לקרוא, אם אין לך מגילה כשרה, רק להקשיב. אבל לא מספיק להקשיב, אלא לא לחלום, אתה יודע מה זה לחלום? הרבה פעמים אתה שומע ולא שומע, אתה חושב על משהו אחר. אז זה בעיה גדולה, הרבה פעמים אדם שומע ולא שומע. אתה מכיר את המציאות הזאת. זה נקרא לחלום, like dreaming. זה לא בדיוק לחלום, אבל זה כמו like dreaming. זה אחרא לא יוצא. צריך לשים לב למילים. אז בשביל זה יש שתי דרכים. או שאדם מתאמץ להקשיב ולחשוב מה כתוב, אתה למד את המגילה קודם, אז הוא חוזר על הדברים של המגילה, או קורא עם החזן בכל זאת. רב שך היה קורא דווקא עם החזן, למרות שלא היה לו מגילה כשרה, למה? בגלל הסיבה הזאת, אם אתה, שלא לא לחלום. אף פעם שכתוב בהלכה לא לקרוא עם המגילה, אם הבעל קורא, אם אין לך מגילה כשרה, כי צריך לשמוע דווקא בעיקר, עיקר הדין צריך לשמוע את כל המגילה ממגילה כשרה. בדיעבד מספיק לשמוע רוב המגילה ממגילה כשרה. ולכן, אם אתה הפסד את המילה, אז תיקה מהר בחומה שלך עד שתגיע אל החזן. אבל אתה לא יכול לשלים אחר כך, צריך להיות לפי סדר. אז מה אתה עושה? כשלא הפסד את המילה אז אתה קורא מהר את המילה הזאת ורץ מהר להשיג את החזן ואחר כך ממשיך לשמוע את החזן. אנחנו יכולים לצרף את הקריאה שלנו עם שמיעה מהחזן, מהקבל קורא. זה לא כל כך בדבר פשוט, אבל יש חזוני שחצי ברכה לא יכולים לשמוע, חצי ברכה וחצי ברכה להגיד במילים. במגילת אסתר אנחנו רואים לא ככה, שאתה יכול להשלים את זה, אתה שומע חצי וחצי אתה קראת בעצמך, זה גם בסדר. אבל לפי סדר, כל הזמן זה בסדר. לכן אם הפסדת את המילה אחת, אתה מיד קורא אותה וממשיך לקרוא קצת יותר מהר עד שאתה מגיע אליך, ואז אתה שומע הלאה. אז יש שתי דרכים, או שאתה מקשיב טוב ומתרכז, אתה בטוח שלא תחלום, זה לא כך פשוט. אני יודע, בגיל שלי קשה ללמוד, אני קורא, יש לי מגילה כשרה, אין לי את הבעיה הזאת, כי יש לי מגילה כשרה. אני קורא תמיד עם הבעל קורא, אם לא, אני פוחד שאני, החלומות שלי יעברו כל מיני מקומות. מזה אני פוחד. אז מי שפוחד מזה, אז יותר טוב שיקרא עם החזון. אבל בשקט, כדי שלא יפריע לאחרים. זה עוד בעיה, כי לכתחילה צריך לקרוא, כתוב שרב שטרנברג כותב שעיקר המגילה זה לשמוע את המגילה, גם מי שאתה קורא, אל תקרא את זה בשקט. צריך לקרוא את זה בקול רם, זה קצת בעייתי, הפרט הזה. אבל הקיצור, פוסקים, שאר הפוסקים לא מזכירים את זה, מזכירים ככה, אם הפסד את המילה אחת, תקרא את המילה הזאת ועד שאתה תתחבר איתו ביחד. זה הנושא של המגילה החשוב. מגילה כשרה מהודרת. עכשיו, מה זה מגילה כשרה מהודרת? זה לא ככה ארוך פשוט. יש המון מגילות גדולות וזה לא טוב. המגילה הכי טובה זה הקטנה. 11 שורות. למה? כי כשמגיע לעשרת בני המן, עושים מילים גדולות במגילות, זה בעייתי. יש שם בשאלה שזה לא כך חלק. המגילות הגדולות, אם אתה רוצה לקנות מגילה פעם אחת כשרה, תקנה את המגילות הקטנות, שזה נקרא 11 שורות. כי אז עשרת בני המן כתובים באותו גודל כמו כל המגילה עצמה, והרווחים הם טובים. מאוד מאוד קטן. לא מאוד קטן, 11 שורות זה לא כל כך קטן. אז זו המגילה המהודרת, זה כדאי לי תמיד במגילה כזאת לקרוא. אם מי שרוצה לקנות מגילה, שיקנה, אם כבר קונה מגילה, זה לא כסף קטן, זה עולה כמה מאות שקלים טובים. אז לקנות כבר את המגילה המהודרת, שלכל הדעות כשרה.
שאין בעיה איתה. במגילות האחרות יש בעיה הלכתית, זה לא, לא חלק מבחינה קשות. עכשיו ככה, כמה זה מחצית השקל? מחצית השקל, הספרדים נותנים כמה שזה באמת שווה בכסף. סילבר, 10 גרם בערך סילבר. אנחנו אשכנזים לא מקפידים בזה, אבל יש בעיה. המחצית השקל שלנו זה כלום, זה חצי שקל, זה כלום. נותנים 3 מחצית שקל, אבל אם אתה נותן לאשתך, לילדים, לפי הילדים, זה כבר סכום די יוצא, די נכבד. זה כבר יוצא משהו. אז יש כאלה מסתפקים בזה, ויש כאלה שמשלימים, נותנים את המטבעות של חצי שקל. מה שעושים מאחרים זה לא מצא חן בעיניי. יש חצי דולר מכסף בקופה של בית הכנסת, או חצי שטרלינג, יש, או חצי פרנק, יש מטבעות של כסף. זה לא כסף שלנו. לא כל המטבעות הולכות. אפילו חצי דולר לא הולך כאן. הדולר כן עולה בארץ, אבל הדולר נייר, הדולר המטבעות, זה לא מטבע שהולכת בארץ. אני לא מבין למה עושים את זה עדיין, את זכר. למעשה זה, כשלא היה מטבעות חצי, היה תקופה שלא היה חצי, אז בכוונה עשור מחצית השקל בגלל פורים, אבל היום, כשזה היה התחלה, זה עוד היה שווה כסף. זה היה בערך חצי דולר, חצי שקל. היה חצי דולר, השקל היה דולר. היום החצי שקל זה כבר כלום כמעט. אז אני אומר, או שאתה נותן בשביל כל המשפחה, אז יצא כבר, איזה סכום יותר נורמלי, כבר נתת משהו. זה דבר אחד. עכשיו ככה, מה אנחנו עושים? זה מחצית השקל. אשכנזים לא מקפידים כל כך עם הספרדים. הספרדים מתעניינים כמה זה עולה בשוק, בכסף הזה של מחצית השקל. נראה לי שזה, אם זה, אני לא רוצה את זה, 10 גרם אני חושב, זה חצי שקל. לפי זה, כמה שווה חצי גרם, כמה שווה 10 גרם כסף ברחוב, זה מה שהם נותנים. אתה יכול להסתכל באינטרנט. רגע, אני אסתכל כמה זה בדיוק מה שזה שקל. לבין זה 10 גרם, אם אני לא עושה. אני חושב ככה, אני אסתכל. אבל לפני זה יש לנו עוד שבת זכור. גם זה, לפני שאני מדבר את מה שזה שקל, אני צריך להזכיר ככה. יש שני דברים יש לנו. יש לנו את שבת זכור, אם נשים חייבות או לא. אני אסביר מה השאלה כאן. הספרדים יותר מכילים בזה, למה? הם הולכים כשיטת הרמב״ם. הרמב״ם מסביר מה זה פרשת זכור. למה צריך לקרוא זכור? מהרמב״ם כדי שלא נשכח את האכזריות של עמלק, מה שקרה לשאול. שאול שאל את עצמו, למה הקדוש ברוך אומר לי לעשות דבר כזה? היה כבר כל כך הרבה מאות שנים, ועכשיו בשמה. היה הרבה נחל, עסקי נחל, התורה לימדה אותנו כמה זה חשוב חיי אדם, שאם מוצאים הרוג צריך להביא עגלה ערופה, עכשיו אני צריך להרוג משפחות שלמות עם הילדים הכל. לכן הוא נכשל והשאיר את הגג חי, ושזה יצא אמן, זה פורים. על כל פנים זה הרמב״ם אומר, ולכן נשים לא חייבות במלחמה, אז הן פטורות ממלחמה, אז הן לא חייבות לשמוע את המגילה. כך אומר חינוך בפירוש, שנשים לא חייבות. אנחנו אשכנזים אומרים לא ככה, שגם נשים חייבות, והסיבה היא פשוטה. הסמק, ספר מצוות קצר, אומר למה זה פרשת זכור? לזכור את החסד של הקדוש שהציל אותנו מהמלאק. וזה גם אישה חייבת לזכור את החסד. גם לפי הטעם של בעל ספר החרדים. בעל ספר החרדים אומר למה צריך לזכור המלאק? כדי לזכור שיש עונש בעולם. אם לא עושים מה שהשם רוצה, כמו שכתוב, ויחנו ברפידים, רפו ידי מנת מצוות, אז בא המלאק, אז זה גם אישה חייבת לדעת. אז לכן אשכנזיות כן מקפידות ללכת לבית הכנסת, עכשיו ככה. אבל זה, יש הבדל. מי שלא יכול ללכת לבית הכנסת בשבת, אז היום המנהג בשכונות של הצעירים קוראים לפני מנחה, עוד הפעם, בשביל נשים שעם הילדים נשארות בבית, אז הן באות למנחה לשמוע זכור.
זה לפי האשכנזים, מקפידים בזה, כיוון שאמרתי, הטעמים אחרים מסברים. האשכנזים מסברים גם את הטעם אחרים, לא רק את הטעם של הרמב״ם, אלא את הטעמים אחרים. ויש עוד עניין, שלפי, אם אני אומר שהעיקר זה לזכור את החסד של השם, מספיק גם פורים. בפורים קוראים ביבוא המלאק. משנה ברורה אומר שלא יוצאים מתשובת זכור בקריאת המגילה של פורים. למה? לא כתוב שם שאתה צריך להרוג את המלאק, כתוב רק שהשם ימחה את המלאק, לא אתה. אבל אם אני אומר שזה לזכור את החסד של הקדוש ברוך הוא, אז גם הקריאה של פורים מספיק. נשים, שאנחנו אומרים, עיקר הסיבה של נשים, למה? בגלל שהם צריכים לדעת את הדברים האחרים. אז אישה שלא יוכל ללכת פרשת זכור ויוכל ללכת בפורים, זה מספיק. כי איש לא מספיק, כיוון שלפי הרמב״ם צריך דווקא את זכור את אשר עשה לך עמלק. אבל גם כדאי לזכור דבר מאוד מעניין, כשקראו פעם אחרונה בהיסטוריה, שקראו את זכור לפני השואה, זה היה בדיוק כשבת האחרונה לפני השואה. פרשת כי תצא קראו את זכור את אשר עשה לך עמלק, וביום שישי אחרי זה פרצה השואה. והעמלק זה גרמניה. כך אומר הרבי יוסף חיים זונפלד, אמר שגרמניה זה עמלק, וזה בדיוק התקיים. גרמנים נכנסו לפולין? לפולין, ביום שישי של קית תבוא. וקית תצא קראו לזכור את אשר עשה לך עמלק, ביום שישי של קית תבוא כבר נכנסו לפולניה, ואז התחיל השואה. זה ממש נפלא, צריך לזכור את הפרט הזה. עכשיו ככה, זה זכור. עכשיו יש לנו תנית אסתר. תנית אסתר, אנשים הקילו קצת לעצמם בארץ בזה, בתנית אסתר. למה? או מניקות או עוברות. אף על פי שבארץ קצת הקילו בזה, בתנית אסתר, זה אנשים. אבל מי שיכולה לצום, צריכה לצום. בהלכה אין כולות כזאת. בהלכה כתוב שאישה בריאה ויכולה לצום, שתצום גם היא. גם אישה צריכה לצום. אבל בכל זאת, כיוון שכתוב שזה צום קל יותר, זה לא כתוב בתנ״ך, הצום הזה. אמנם כתוב דברי הצומות וזעקתם, אבל זה לא על זה, זה נאמר במגילה. זו תקנה שאני לא יודע ממתי תקנו אותה, באיזה תקופה התחילו איתה, לא יודע. לפי הראש, זה כתוב בגמרא. הגמרא אומרת, יום קהילה לכל, זאת אומרת, בגלל שזה תנית אסתר. נדמה לי זה הראש אומר שם, הראש לומד שזה כן כתוב בגמרא. לפחות כתוב בגמרא, אבל אחרים, לפי האחרים אני לא יודע כתוב, איפה המקור של זה. זה מקור קדום, אבל אני לא יודע איפה המקור של תנית אסתר. אנחנו אומרים זה מצד הסברה, במשנה ברורה לא כתוב מקור, אלא כתוב מצד הסברה, כיוון שאנחנו מתארים לעצמנו, שכיוון שבזמן מלחמה היו עושים צום כדי לזכות בזכויות של הכפרה של הצום, אז לכן מסתובב גם שם מעצם, זכר לאותו דבר. לא, שם במשנה ברורה אתה לא רואה ברור מקום של מתי זה התחיל, לא משנה. ככה, הלכה אומרת שגם הגברים וגם אנשים בריאים לא בהיריון ולא מניקה, זה צריכה לכאורה לעצום, אם היא יכולה שתעצום. אם נשים קשה להם יותר, בזה קצת תקלו יותר מצוות אחרים. נשים שבארץ, לא יודע למה נשים כאילו יותר חלשות יותר בעדון הזה, אבל זה רק בדיעבד, זה לא נכון. אישה בריאה גם צריכה לצום. זה הצום. אז זה גמרנו. עכשיו ככה, כמה זה נתונות לאביונים? יש לנו גם בעיה, מי זה אביון? שאלתי את הרבי אשי, לכאורה העצה הכי טובה לתת כסף לישיבה שמאכילים את הבחורים בפורים אוכל שהישיבה תאכיל בכסף שקונים, יקנו את סעודת פורים של הבחורים. בין הבחורים יש הרבה עניים, כי אדם שאין לו כסף, אז הוא נקרא עני. בחורי ישיבה שלא עובדים, אז בדרך כלל אין להם כסף בבנק, רק אם במבוגר שיש לו כבר עבד ובא ללמוד רק בישיבה קצת זמן, יש לו כבר כסף, רכוש. בדרך כלל יש הרבה בחורי ישיבה שיש להם דין של עני. אז זו העצה הכי פשוטה, או נותנים לגבי, בארץ גם כן יש עצה יותר טובה, נותנים לגבי צדקה שנותנים בפורים. וכמה נותנים? וזה יש דעות. יש דעה אחת שמספיק מינימום, פרוטה, אין גבול.
אחרים אומרים, לא, סעודה חשובה. זאת סעודה חשובה, זה יכול להיות מינימום 10 שקלים. לך ולאישה, ולשני עניים, אז זה 40 שקל בערך. זה בזה מינימום שיוצאים, אם רוצים לצאת מינימום חשוב. אחרים נותנים, טוענים סעודה חשובה, זה כבר כמה לסעודה, מינימום זה 20 שקל. אז זה יוצא ככה לך ולבעל ולאישה, כל אחד נותן שני עניים, אז זה יוצא 40 שקל. הבעל נותן, ויש 80 שקל, זה כבר, זה נורא לכל העדות. אתה נותן לגבי זקה 80 שקל, לדעתי זה מספיק. אחר כך, מי שבא דופק בדלת, או בית הכנסת, אתה נותן לו מה שזה נותן לו, זה כבר, אתה יכול לתת לו כרגיל, לא חייב לתת לו סכום מכובד. אז זה חשוב לזכור. משלוחי מנות, אנחנו נותנים גם יין מחשיבים למנה, רק רבי נחנן אומר לא. מנה אומר זה אוכל, ולא שתייה. מה שנותנים יין זה לא נקרא מנה אחת, נותנים שתי מנות. זאת אומרת, אבל לעומת זאת, לכאורה שתי מיני עוגות זה גם נקרא מנה, שתי מיני. הרמב"ם אומר שתי מיני בשר, זה גם נקרא ביצים את המצווה. אז אתה קונה למשל חבילת בפלי וחבילת תמרים, וזה מספיק, קיימת את המצווה. להגיד את המין השני, לא לסמוך על משהו קטן, למשל ייתן מנה גדולה מדבר אחד, ייתן אחר כך משהו קטן, זה לא נראה לי. נראה לי ששני המנות צריכים להיות משהו מכובד יותר. למשל, חבילת בפלה וחבילת, או חבילה של שוקולד, זה גם מספיק. זה גם נקרא, זה נותנים גם הבעל וגם האישה, כדאי שלא תסמוך על מה שהבעל נותן. אבל אני מקנה לאשתי מנה אחת וזה נותן לשכנים, אחר כך אנחנו מחלקים, אחר כך נותנים סתם. ואני אומר לאשתי, תזכי במנה אחת שזה שלך, כאילו את נותנת באופן אישי לאחד השכנות שלך כאן, כדי שיהיה שלך גם כן. והצדקה, אני אומר גם כן, לגבי הצדקה, תזכה בשבילי ובשביל אשתי את החצי. חצי, שאני נותן חצי אשתי, נותן, בכסף שאתה נותן לו בערך 100 שקל, אני אומר לו, קח את 100 שקל, חצי זה שלי, חצי של אשתי. למען צדות לביונים. ככה אני עושה איתו. זה כדי שגם האישה יהיה לה. לא לסמוך על מה שהבעל נותן. לכתחילה לא כדאי לסמוך על מה שהבעל נותן. כי גם היא חייבת באופן אישי. מה שהבעל נותן, לכן אני מקנה לה, אני אומר, תקחי מנה אחת, זה שלך לגמרי, ואת נותנת את זה. אחר כך נותן משל הבית, זה כבר, רק אחד אני עושה את העניין הזה. השאר זה כבר, אני סומך על זה שזה משותף שלי ושלה. זה עיקר ההלכות שאתה צריך לדעת. סעודת פורים צריך לשתות יין, לא מספיק מצנבים. יין, ויין בדווקא, יש אומרים שגם כל משקה חריף מספיק. לכתחילה, לדעתי לא. אני חושב דווקא יין, כי כתוב משתה היין. עכשיו השאלה ככה, כתוב עד לא ידע, לשתות יין. הרמ"א אומר לקיים את זה על ידי שינה. ישתה ועד שירדם. זה הכי טוב, לא לשתות סתם, להשתכר. אני, יש לי בעיה, אני לא מבין את הסיפור בהלכה. בהלכה כתוב, חייב אדם לבסומה. לבסומה זה לא להשתכר. ברמית, שיקרות זה רביה. רביה, אם היה חייב להיות שיקור, אף פעם שהמהר"ל אומר, מה ההבדל בין פורים ליום כיפור? ביום כיפור אתה מבטל את הגוף. בפורים אתה מבטל את השכל, ואף על פי שאתה מבטל את השכל, אתה צריך להישאר כמו ביום כיפור. זו עבודה קשה מאוד. זאת אומרת, אתה מבטל את השכל ואתה נשאר במדרגה של יום כיפור. זה הפשט, מבטל את השכל, לא, אבל לכן לא כתוב להשתכר. כתוב להתבשם, לשתות. להתבשם זה הפתרון להרגיש טוב. להתבשם זה, מבוסם זה לא, זה לא, זה לא, זה לא להשתכר. לכן אני לא יודע, אלה שרוצים להגיד שצריך גם לאבד את השכל ממש, כמו שפשטו את המהר"ל לומד, אני לא יודע איך, זה לא בלשון. אמנם בגלל שכתוב עד לא ידע, אז לומדים שזה כמו שיכור.
שלא יודע. אני חושב שכמו שהמפרשים מתעמקים ואומרים, לא, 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 מה זה עד לא יודע, בין ברוך המן לארום מרדכי, מה הכוונה? הוא מגיע למדרגות כאלה שהוא לא יודע מה יותר חשוב בנס. ויש גם הדבר מאוד מעניין, ארום המן וברוך מרדכי זה אותו גימטריה. בדיוק אותו גימטריה, ארום המן וברוך מרדכי. אז הכוונה ככה, הוא לא יודע מה יותר חשוב, מה שהמפלה של המן או הצלחה של מרדכי, יצריך גם את הצלחה של מרדכי וגם את המפלה של המן. זה הכוונה, שלא יודע להבדיל, הוא מתעמק כל כך בעומק הנס, אבל שם כתוב בגמרא משמע שהיה שכרות, כי הוא אמר ששחט אותו, אבל גם שם השחט אותו, אני לא מבין מה היה שם בדיוק, ושחט אותו, יש אומרים שהוא לא שחט אותו פיזית, אלא הכוונה ירים אותו למדרגה רוחנית שהוא לא יכול היה לחזור לרצפה. יש כאן, זה גמרות שתתעמק איתם, על כל פנים, שכרות ודאי שאין מצווה, להשתכל, לעשות שטויות, זה אסור. לכן עד ללא ידיים אומרים, עד ולא, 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 עד ולא בכלל, לא להיות שיכור, אין מצווה להיות שיכור. אז המצווה, לפי הרמב"ם הכי פשוט, לישון, לקיים את זה על ידי שינה. שותים יין יותר מרגלו, ו... נזכור את סעודת היין של המפלה של המן שהיה בסעודת היין שאסתר עשתה, זה את הנס לזכור וזהו. ואחר כך יש שנים, זה הכי טוב. אני תמיד נרדם בפורים אחרי הסעודה. הסעודה נמשכת, בסעודה יש, אוכלים בשר, יין, בשר, לא עוף. סעודת פורים ראוי לאכול בשר, ולא מספיק בשר עוף. בשר בבקר, או עיזים, בשר בהמה, זה נקרא בשר. עוף זה לא מספיק חשוב לגבי סעודת פורים, עיקר הדין. יש כאלה שלא אוכלים בקר בגלל כשרות, אני לא יודע, הם יוצאים מזה, העיקר זה היין. אבל לחם, צריך גם לחם, נוטלים ידיים סעודה אחת ביום, נוטלים ידיים. אוכלים לחם ובשר ויין. יש עניין, עובדיה אומרת שתמיד גם בכל הסעודות החשובות אוכלים גם דגים. אני לא יודע, זה לא ראיתי שאצל אשכנזים לא הקפדנו בזה. לאכול דגים גם כן. הוא אומר שסעודה חשובה זה גם דגים. כמו בשבת, זה כבר בשבת כן מקפידים, אנחנו מקפידים לאכול. גם בזה לא כולם מקפידים לאכול בכל סעודה דגים. יש אוכלים רק בסעודה שלישית דגים, או בליל שבת כן אוכלים בסעודה שלישית, בבוקר אוכלים כבד. לא יודע, עובדיה אומר, סעודה חשובה זה עם דגים. זה, לא מצאתי מקור אצלנו בספרות שלנו, של האשכנזים שדגים זה גם כן. זה כתוב, זה כתוב אצל, לגבי ערב יום כיפור, שהקפיד בזה. גם זה הציבור לא כל כך מקפיד לאכול דגים בערב יום כיפור. יש סיפור שם שהוא עם התחרי ששילם הרבה כסף בשביל השר כעס עליו. יש סיפור במדרש, סיפור שלם על הערב יום כיפור. עובדיה אומר, זה ראיתי בספר של עובדיה, ראיתי שכותב, סעודה חשובה כולל גם דגים. לכן אני חושב שהוא מתכוון שגם בפורים, לפי דעתו, אוי, בפורים אנחנו אשכנזים לא ראיתי שהקפידו בזה סעודה. אנחנו מסתפקים בשר, לחם ויין, זה עיקר הסעודה, מה שאוכלים אחר כך כל מיני תבשילים זה כבר תוספת. כמה שיותר מרוויחים אם אוכלים כל מיני מינים, אבל זה העיקר. עכשיו, מה עוד יש לנו להגיד לך? כן, מצווה לא רק לשלוח מנות, אלא גם לקבל. הכוונה, אם מישהו שולח לך, אתה חייב לקבל את זה. אל תגיד לה, אני לא רוצה לקבל, לא צריך. אבל זה חייבים רק עד השקיעה. אחרי השקיעה כבר אתה יכול להגיד, אני מספיק. הרב בריסק היה מקבל מתנות, אבל אחרי השקיעה אמר, זה כבר מתנות, מתנות, זה לא משלוח מנות. בפורים אני מקבל, אחרי פורים אני לא מקבל. זה הנקודה שעיקר ההלכות שאמרתי לך, אני לא זוכר כרגע משהו יותר חשוב להגיד לך. שכח על הניסים יגיד את זה ברחמן. יש שתי גישות, במשתבר כתוב ברחמן יעשה לו ניסים. עובדיה כתב מפורש נגד זה, כי יש פסקים שאומרים, לא מבקשים הקדוש ברוך הוא שיעשה לו ניסים.
אז רק מודים לקדוש ברוך הוא, מודים, לא אומרים רחמן, יעשה לנו ניסים כמו שעשה לאבותינו. לשון של המשנה ברורה, שאם אדם שכח להגיד, אבל אם אדם לא אמר ניסים לא חוזר. למרות שצריך לאכול סעודת פורים, אם הלחם זה לא בעיקר כל כך כמו חשוב, כמו בשבת, לכן אם הוא שכח להגיד על הניסים לא חוזר. תזכור, בשבת אומרים על הניסים. זה עיקר ההלכות של פורים שאתה צריך לדעת אותם.